אלו היו אמורים להיות הימים השמחים ביותר של משפחת אוחיון. הבן הקטן האור של הבית, כך הגדירו את דוד, אמור היה לחגוג יום הולדת, אבל אתמול ברגע אחד השמחה והציפייה הפכו לאסון גדול. אנחנו נשארנו חסרים, אנחנו נשארנו כואבים, השבר הוא גדול, זה כמו כידון בלב, אני לא מאחל את זה לאף אחד. דוד הקטן אמור היה לחגוג יום הולדת 9 ממש בסוף השבוע, אבל התעקש להקדים את החגיגות. הוא היה שמחה במשפחה, ילד עושה שמח, קופץ, כולו שמחה, כולו אושר. זה קרה אתמול בשעה 2 בצהריים, בזמן שרחל יעם, מורה מוכרת באשקלון, התנדבה להעביר שיעור בזום לאחד מתלמידיה על חשבון זמנה החופשי. הוא ביקש שאמא שלי תכין לו פיצה. ואז הוא אמר לי, אמא שלי, אמא טוב, אם אני יכול לך סיבוב עם רפאל, זה הקטן בן השמונה, יותר קטן ממנו. מה לא כן, לכו רבע שעה ותחזרו. דוד ואחיו הקטן רפאל יצאו לרחוב לרכוב על האופניים שלהם כדי שלא להפריע לאימא. בשלב מסוים דוד ירד לכביש, ואז מסיבה לא ברורה התרחשה ההתנגשות הקטלנית במסעית הזאת שלא השאירה לדוד שום סיכוי. אבל אמא שלי רצה לשם, היא אומרת שהוא ראה אותו, היא ראתה אותו 2 מטר ממנו. על הכביש היא באה להתקרב, ישר באו אמבולנס, העלו אותו ולא נתנו לה להתקרב לגוף. תחילה נחקרה התאונה כפגע וברח, אבל כעבור כמה דקות הנהג הפוגע חזר לזירה, וכשהבין מה קרה, טען שלא הבחין כלל בהתנגשות. כמו שהבדתי, הילד נכנס לו פה בגלגלים האחוריים של העגלה. זה לא נתון לשליטה של הנהג, במיוחד שזה בא אחרי סיבוב שאתה לא רואה כלום באחור. אני מאמין שאח שלי לא אשם בכלום פה. זמן קצר לאחר מכן הנהג נעצר ואף הובא הבוקר להערכת מעצרו בבית המשפט באשקלון, אבל אז הוחלט לשחררו למעצר בית. רחל, אמו של דוד, בגדלות נפש עצומה, התקשרה זמן קצר לאחר התאונה לרעייתו של הנהג הפוגע ואמרה לה, אני לא כועסת, שלא יאשים את עצמו, הוא לא אשם. הנהג שוחרר ממעצר בשעות אחר הצהריים ונסע ישירות להזכרה של אחי ויגאל סעדון, שבצירוף מקרים מצמרר נהרג בדיוק לפני 2 שנים בתאונת פגע וברח כשנסע על אופניו סמוך לביתו במושב ברכיה. דוד הקטן הניח הורים ו7 אחים ואחיות עמומים וכואבים.